וחזר וקלה הלחם אצלם, וחזרו וצעקו כנעל. ואז בעצם נגמר להם העצות, העצות נגמרו, וחזרו וצעקו כנעל. זאת אומרת, הם עוד פעם הגיעו למצב של להתחיל, של החיפוש העצמי. האדם עוד פעם מרגיש שחסר לו משהו, הוא עוד פעם צועק, עוד פעם מחפש. וחזר ובא אצלם בטלר שהיה כבד פה, ואז פתאום הם, תוך כדי שהם נמצאים ביער וצועקים וכו' וכו', פתאום מגיע קבצן שהוא כבד פה. מה הכוונה כבד פה? כבד פה, הכוונה שהוא מגמגם, קשה לו לדבר. מה זאת אומרת קשה לו לדבר? זה עוד פעם מרמז מה אחר כך בהמשך הסיפור מבואר, שאמר להם, אתם חושבים שאני כבד פה? אני לא כבד פה, אני יודע לדבר הכי יפה בעולם. אבל מה הכוונה כבד פה? שאני כבד פה מהדיבורים של העולם. כבד פה הכוונה מישהו שלא מדבר על מה שקורה כאן. הוא כבד פה, הוא לא מדבר על מה שקורה כאן, הוא מדבר על נושאים אחרים. אנחנו כולם חופרים בכל מיני עניינים, הוא מבלבל את המוח על נושאים אחרים בכלל. הוא כבד פה, הוא לא מבין את מה, הוא לא מדבר על מה שאנחנו מדברים. זה נראה שהוא כאילו כבד פה. שזה עוד פעם, בדימויים, רבי נחמן בעצם מרמד, תבין לך, אותו אחד שהוציא אותך מהיה, אותו אחד שיכול לעזור לך, אתה תחשוב שהוא קבצן, אתה תחשוב שהוא קבצן עיוור, כי מה זאת אומרת קבצן? אתה תחשוב שהוא פשוט, שהוא כזה בזוי, אתה תחשוב שהוא עיוור, אתה תחשוב שהוא לא מבין, הוא לא רואה, הוא לא רואה, הוא לא מבין, הוא לא רואה מה קורה כאן. מה, אתה לא רואה שעכשיו אנחנו, האיראנים מאיימים עלינו, אתה לא רואה את זה? איך אתה מדבר על דברים עושים כאן? אנחנו פה עסוקים בעניינים של חיים ומוות, אתה לא רואה מה קורה סביבך? אתה לא רואה לך העיניים, אתה לא רואה? אתה לא שומע? אתה לא מבין מה אנחנו מדברים? יש חסרונות, יש בעיה כזאת, אתה לא שומע מה מדברים? אתה כבד פה? מה, אתה לא מסוגל לדבר לעניין? תראה מה אנחנו מתעסקים, תדבר לעניין, למה אתה לא מדבר לעניין? זה נקרא כבד פה, הוא לא מדבר לעניין. והתחילו לדבר עמו, ואז אותם הילדים התחילו לדבר עם, עם הקבצן הזה, הכבד פה, והיה מגמגם בלשונו. והוא היה מגמגם, מה הכוונה מגמגם? ולא ידעו מה הוא אומר. פה רבי נחמן עושה כזה, נותן לך רמיזה, אומר, והיה מגמגם ולא ידעו מה הוא אומר. מצד האמת, מה זאת אומרת מגמגם ולא ידעו מה הוא אומר? הכוונה היא שהוא דיבר בצורה לא ברורה. עכשיו זה הפוך, הם אלה שלא הבינו אותו. הוא דיבר בצורה מאוד ברורה, רק אתם בגלל שאתם ילדים קטנים אין לכם שכל, לכן אתם חושבים שהוא מגמגם. הוא לא מגמגם. הוא אומר בדיוק את הדברים כפי מה שהם, בכלל לא מגמגם. אתם בגלל שאתם לא מבינים אותו, ולא ידעו מה הוא אומר, בגלל שאתם לא מבינים מה הוא אומר, לכן אתם רואים שהוא מגמגם. אבל הוא לא מגמגם, הוא מדבר לעניין, הבן אדם הזה מדבר לעניין. אתם רק, בגלל שהשכל הקטן, אתם רואים הוא מגמגם, לא, לא מבינים מה הוא רוצה. והוא היה יודע מה הם מדברים. זאת אומרת, רבי נחמן אומר, תבין, הוא הבין אותם טוב מאוד. הקבצן העיוור ראה את כל הבעיה, למרות שהם חשבו שהוא עיוור. הקבצן החירש שמע בדיוק את הבעיה שלהם, למרות שהם אמרו הוא חירש, הוא לא שומע אותנו. והקבצן המגמגם, הקבצן המגמגם היה יודע מה הם מדברים, הוא הבין טוב מאוד את הבעיה שלו, טוב מאוד, טוב, הבין, אחרי הבן אדם לא קולט שמבינים אותו, אבל מבינים אותך טוב מאוד. אך הם לא ידעו מה הוא היה אומר, כי היה מגמגם בלשנו. מה הכוונה? בן אדם בא לבקש עצה. ואז החכם האמיתי נותן לו עצה, אבל הבן אדם שהוא טיפש, הוא חושב שהחכם האמיתי מגמגם. מה הכוונה? הוא, לדוגמה, בן אדם נגיד שואל, אני לא מוצא זוגיות. כי הרבה שואלים את השאלה הזאת, לא מוצא זוגיות, יש לי איזה בעיה, מה לעשות? ואז אני מסביר לבן אדם, תקשיב, זה לא משנה זוגיות בכלל, אם תמצא זוגיות או לא, זה לא משנה, מה זה משנה אם זה זוגיות? אבל אתה צריך בסוף להיות מושם בפנים, מה אכפת, עם זוגיות, בלי זוגיות, עם עבודה, בלי עבודה, מה זה משנה לך בכלל? אז הבן אדם ששומע, אומר, רגע, הבן אדם הזה מגמגם, הוא לא מדבר לעניין. אני שואל אותו עכשיו מה לעשות, והוא מגמגם, הוא עונה לי דברים שלא קשורים, הוא אומר לי, תקשיב, זה הכל אחד, ותחקור את שורש הרצון שלך, ולמה אתה רוצה להרגיש טוב, ומאיפה בא הרצונות. הבן אדם הזה מגמגם, הוא לא מבין, הוא לא מדבר לעניין. אנחנו שואלים אותו שאלה א', שואל אותו, יש לי איזה בעיה?
אמר לי, תחקור את הרצון שלך. מה זה תחקור את הרצון שלך? מה זה קשור בכלל לעניין? אני עכשיו רוצה לדעת מה לעשות בבעיה. עכשיו, הבן אדם, בגלל שיש לו שכל קטן, אז הוא לא מבין שהם מבינים אותו. אבל הקבצן, שהיה כבד פה, הבין טוב מאוד, הוא היה יודע מה הם מדברים, אך הם לא הבינו אותו. הם לא הבינו מה הוא אומר. כי היה מגמגם בלשונו. כי הם חשבו, כי הוא באמת לא מגמגם, כן, הם היו מגמגמים במחשבה שלהם, הם מגמגמים. היכולת שלהם להבין את מה שקורה בעולם, היא הייתה גמגום. ההבנה שלהם הייתה מגומגמת, בגלל שההבנה שלהם מגומגמת, לכן הם חשבו שהוא מגמגם, לכן הם חשבו שהוא לא מבין מה הוא מדבר. הוא לא מבין מה הוא מדבר, הוא מבין יותר טוב, את מה ש... יותר טוב ממך את מה שאתה מבין את עצמך. אתה בא עם איזו שאלה, ומבינים אותך יותר טוב ממה שאתה מבין את עצמך, ואז נותנים לך תשובה. עכשיו, אתה אומר, התשובה הזאת היא לא קשורה. מה זה לא קשורה? היא יותר קשורה ממה שאתה מבין. התשובה יותר נכונה מאשר השאלה שלך. זאת אומרת, החכם מבין, הוא נותן לך את התשובה, שהיא יותר נכונה מאשר מה שאתה מבין את השאלה של עצמך. ואתה עוד חושב שהוא מגמגם, כן? ונתן להם גם כן לחם לאכול, ובכל זאת, נתן להם איזה עצה, נתן להם איזה סכר. והלך לו גם כן כנן, וברכם גם כן שיהיו כמותו, והלך לו הכל כנן. בקיצור היה אותו תהליך, ואמרו לו, לא, תקדם אותנו, תקדם אותנו, תוציא אותנו מהיער. אמר להם, אני לא רוצה, לא התעקשו, נשארו ביער, הלכו לישון, בסדר. ואז היה את אותו סיפור, וחזר ובא קבצן שהיה צווארו עקום. ואז פתאום, ביום אחד אחר כך, הם פגשו קבצן שהצוואר שלו היה עקום ככה. היה אדם עקום, כאילו גם כן סוג של בן אדם לא מכוונן, אנחנו כולנו כיוון אחד, הוא עקום, צוואר עקום. ואדם כן קנה, וחזר ובא קבצן בעל חוטוטרות, שקוראים גיבנת. זאת אומרת, אחר כך, ביום אחד אחר כך, הם פגשו קבצן, לאו דווקא ביום אחר כך, אבל אחר כך, אחרי כמה זמן, הם פגשו קבצן עם חטוטרות, עם גיבנת. כאילו הבן אדם הזה כאילו נראה קשה, רע לו, הוא סובל. וחזר ובא בית, ונתן להם נוקן לאכול, ועוד פעם זלזלו בו, וכו' וכו'. ורצו שיוציא אותם, ולא רצה, ולא התעקשו, ולא הוציא אותם. וחזר ובא בית לר בלא ידיים, אז ביום פתאום בא קבצן בלי ידיים. בכלל בלי ידיים, מה זה בלי ידיים? בלי ידיים הוא לא יודע לעשות שום דבר. בלי ידיים, הוא לא יודע לעשות כלום, רק מבלבל את המוח. הוא לא פרקטי, הוא בלי ידיים, אין לו ידיים. הוא מדבר, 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 אבל כל מה שום דבר, זה בכלל לא פרקטי, זה בלי ידיים. וחזר לבית לר בלא רגליים. אחר כך בא אחד בלי רגליים, הוא לא יודע ללכת לשום מקום, אין לו שום אפשרות ללכת, שום אפשרות תנועה, הוא לא יודע להניע מהלכים, הוא רק אומר לך אחד, לא אחד, רצון, מה מבלבל את המוח הבן אדם הזה? בלי רגליים, אין פה, אין אפשרות להפוך את זה לפרקטי. וכל אחד נתן להם לחם, וברכם שהוא כמותו הכל כנעל. היה את אותו סיפור. אחר כך חזר וקלה עץ הלחם אצלם. אוקיי, בשלב כלשהו, העצות נתנו לך, היו פה שבעה קבצנים, כן? בשלב כלשהו, העצות מפסיקות לעבוד. למה? כי אתה לא מתייחס אליהם ברצינות. אם היית מתייחס ברצינות לעצות שנותנים לך, אני לדוגמה, התחלפתי ל-100% עושר, לכל מיני נגיד שיקרא את הספר וילמד אותו. עכשיו יש אנשים שקראו את הספר ולא הגיעו ל-100% עושר, למה? כי הם רוצים להישאר ביער, טוב להם ביער, הם מזלזלים בעצות, אומרים נכון שהוא אמר את זה. אבל מה זה משנה? זה לא... בסדר, נו, כבר שמענו את זה קודם, זה לא כל כך קריטי, אפשר טיפה לזגזג, אולי הוא לא הבין. יכול להיות, כן? אבל הם לא בודקים את הנושא הזה לשורשו לעומק. אז מה קורה? קלה עליכם, אז הבן אדם אומר, תקשיב, העצות האלה לא עובדות. לא העצות האלה לא עובדות, הטמטום שלך לא עובד. זה שאתה לא מקשיב לעצות, זה שאתה לא מעמיק בהם, זה מה שגורם שיגמר לך הלחם, לכן העצות נגמרות, כי אתה לא מתייחס ברצינות למה שאומרים לך. נותנים לך עצה, מסבירים לך משהו, ואתה ממשיך בשמך. אז מה אתה רוצה? יש לך בחירה חופשית. בכוח הבחירה שלך, תתייחס ברצינות. אז לא יגמר לך הלחם, אתה תהיה לך לחם עד שתפתח מאפייה, ואז תיתן לכל כדור הארץ לאכול. אבל אם אתה מזלזל בעצות, אז לא יגמר לך הלחם. והתחילו ללך ליישוב, מה זאת אומרת התחילו ללך ליישוב, ואז הם לאט לאט התבגרו, הכוונה השכל של בן אדם מתבגר, ליישוב, הכוונה למקום יותר מסודר, כבר מתחיל לגבש איזו תפיסת חיים,
עד שבאו לאיזה דרך, ואז הם הגיעו לאיזה דרך, לאיזה כבר יש להם כבר איזה דרך בחיים, אני אומר, אני יש לי כבר את הדרך שלי בחיים, והלכו על אותו הדרך, ואז הם הלכו על אותו הדרך, התחילו ללכת על אותו דרך, עד שבאו לאיזה כפר, שם הרגעו לאיזה כפר, למקום יותר מסודר, יותר מיושב, ונכנסו אלו הבנים באיזה בית, והיו מרחמים עליהם ונתנו להם לחם, וחזרו ונכנסו באיזה בית, ונתנו להם גם כן, והם חזרו על הפתחים, נראו שזה טוב, עשו ביניהם שיהיו תמיד ביחד. מה הכוונה? הכוונה היא, זה בעצם הכל על החיפוש העצמי של האדם. הוא מגיע לאיזה בית, מגיע לאיזה מקום רוחני, לאיזה תובנה, לאיזה משהו, ונותנים לו לחם, מביאים לו איזה עצה, מביאים לו איזה שכל, ואז עוד פעם אין לו מה לאכול, ואז הוא נכנס לבית אחר, וכו' וכו'. היום מחזרים על הפתחים, מה זה אמרו? או, עכשיו אנחנו נחזרים על הפתחים, זה הבן אדם הולך לסדנאות רוחניות, הולך למורים רוחניים, הולך לגורים וכו' וכו'. אמרו שזה טוב, או, יפה. אנחנו עכשיו נתחיל להתעניין יותר ברצינות בנושא רוחניות. ועשו ביניהם שיהיו תמיד ביחד. מה זאת, מה זאת אומרת, עשו ביניהם שיהיו תמיד ביחד? הבן והבת, שזה שני המוחים, שני השכלים, מה שהסברנו, הבינו שהכי אידיאלי בשבילם שיהיו ביחד. מה הכוונה שיהיו ביחד? שישתמשו בשכל. הם הבינו שהם חייבים להתחיל לעבוד ביחד. זאת אומרת שלא לפעול אינסטינקטיבית מהבטן, מה שנקרא. מהבטן אל תפעל, תפעל מהשכל, מהראש. תחשוב בראש שלך מה קורה. למה? ועשו להם שקים גדולים, והיו מחזרים על הפתחים. מה זאת אומרת? כי הבן והבת האלה קלטו שאם הם רוצים לשרוד פה, הם לא יכולים להמשיך להיות נעים ונדים. אז עד היום הם היו עושים באופן מזדמן, מי שנותן לבוח הנותן. עכשיו כבר לקחו סק. זאת אומרת, כבר הכינו כלים, והיו מחזרים על הפתחים. זאת אומרת, התחילו לקבץ נדבות ולאסוף את האוכל האלה לתוך הסקים, שזה הם לא עשו עד עכשיו. מה הכוונה? הכוונה היא שהבן אדם הופך את התהליך החיפוש הרוחני שלו למשהו פורמלי. זאת אומרת, הוא לא מדי פעם הולך לאיזו הרצאה, מדי פעם שומע איזה שיעור, לא. עכשיו, עשו ביניהם שיהיו תמיד ביחד. עכשיו אנחנו כל דבר נפעיל את השכל, כי הבן והבת זה השכל של האדם, מה שהסברנו. שיהיו תמיד ביחד. אנחנו תמיד נפעיל את המוחים. הבן והבת תמיד חייבים לפעול. שני המוחים תמיד חייבים לעבוד. ועשו להם שקים גדולים. מה זאת אומרת שקים? שקים הכוונה כלי לקיבול השכל. הכוונה יכולת שכלית. כאילו אנחנו מעכשיו רוצים שיהיה לנו תובנות. תובנה כזו, תובנה כזו, וכן לאסוף שכל. והם מחזרים על הפתחים, והלכו על כל הסמכות, על סעודת ברית מילה ועל חתונות, והלכו אליהם למקום אחר, והלכו לעירות, והם מחזרים על הפתחים, והלכו על הירידים. מה הכוונה? הם התחילו ללכת לאסוף שכל, מאיפה אוספים שכל? מהמקומות המעניינים? מה המקומות העניינים? הסמכות. לא, הנה, פה שמחים. למה שמחים פה? אני רוצה להיות שמח ככה. מה זה מרמז? הכוונה היא שהאדם קולט שכדי ליהנות פה בחיים הוא חייב שיהיה לו שכל. אז מה הוא לומד? הוא לומד את השכל של השמחה. הוא אומר, אה, רגע, הם שם שומעים מוזיקה נהנים. מה השכל שיש שם? או, אני רוצה את השכל הזה שומר אותו בסק שלי. אחר כך הוא הולך רואה מישהו רוקד. אומר, רגע, למה הוא נהנה? לוקח את השכל, אני רוצה שיהיה לי את השכל איך נהנים. כי מאחורי כל דבר יש שכל. ההנאה היא לא בריקוד. ההנאה היא לא מהמוזיקה, ההנאה היא במשהו פנימי שמתרחש בתוכך כאשר אתה רוקד. כאשר אתה אוכל, כאשר אתה מתפלל, לדוגמה, נגיד, דתיים מאושרים, בוא נראה מה השכל שיש שם, בוא ניקח את השכל, כן? בוא ננסה להבין מה הלוגיקה שיש מאחורה ונשתמש בה, זה הכוונה. הלכו עם כל הסמכות, זאת אומרת, בדקו כל מקום שיש איזו הנאה בעולם. אמרו, בוא נלך לשם, בוא ניקח את השכל שיש שם, בוא ניקח משם מזון, בוא ניקח משם תובנות. איך נהנים פה? כי כאשר, נגיד לדוגמה, דיב אלה נגיד מוכרים לו כפיים, ואז הם רואים שהוא נהנה. איזה שכל יש שם? כי כשמוכרים לו כפיים, זה מחזק את הערכה העצמית שלו לעצמו, ולכן הוא נהנה. אומרים, אז עכשיו אנחנו נחזק את הערכה העצמית שלנו לעצמנו, וכך אנחנו בעצם נהנה יותר. זה נקרא ללכת לסמכות, לקחת מהם אוכל. זאת אומרת, אתה הולך למקום שאנשים שמחים בו, ולוקח משם אוכל, לוקח משם מזון, לוקח שכל. עכשיו הבנתי למה שם טוב. אני עכשיו את זה יכול להשיג תמיד. שיהיה לי תמיד מזון, שיהיה לי תמיד מה לאכול, שיהיה לי תמיד התחדשות. והלכו עם כל הסמכות, ועל חתונות, והלכו להם במקום אחר. ואז התחילו ככה לחפש ולחפש ולחפש. הם נכנסו למסע חיפוש, מסע חיפושים.
והלכו לעיירות, והיו מחזרים על הפתחים, הלכו על הירידים, התחילו להשתדרג, אמרו, רגע, מה פתאום שאנחנו נלך רק למקומות חילים? בואו נלך גם לירידים.